נערות ממהרות, נערים מתארגנים, כל הכפר עובש התרגשות של בוקר. מהצד זה נראה כמו מסיבה, אלה הם הדור הבא. עברתי פה את השנים היפות שלי פה, מכיתה ט' עד י"ב, בשנת 1975. היה לי נהדר, עברנו חוויות מדהימות, והיה לי כיף. פשוט שנים, כל הנערות, כל החבר'ה הכי כיפים והחתיכים שהיו למיניהם, עבדתי ברפת, עבדנו מלולים, וישנו פה, היינו בחדרים בבנות, זה היה כיף לא נורמלי. פשוט כולי נרגשת מהמקום הזה. בית הספר זה הראה לי שאני יכולה להיות בן אדם אחר ומצוין. מה לא הוציא ממני את כל הטוב שלי. הגעתי עד אוניברסיטה, סיימתי תואר שני, לימדתי בסמינר למורים באוניברסיטה הפתוחה, ושוב אני אומר תודות ליסוד הנהדר של בית ספר נחלת יהודה, שהיה לי משפחה נהדר בבית חם, מה שלא היה לי כל כך בבית. אז תודה לכם. הצוות של מחזור על בוגי טירן, היינו בקשר בשלושה שבועות האחרונים, התרגשות עצומה, ובכלל אני רוצה להגיד לפנימיה שהפנימיה הזאת הייתה בית בשבילי, בשביל כל האנשים שגדלו פה, בית שלא היה לנו, ומה שאנחנו היום זה הכל בזכות הפנימיה המדהימה הזאת, המורים, המחנכים, צוות ההנהלה, הם השקיעו בנו כל כך הרבה, נתנו לנו כל כך הרבה, עטפו אותנו באהבה וחום, והגענו כולנו הגענו להמון. כל אחד הצליח בחיים, וזה הכל בזכות הפנימיה הזאת, ותודה רבה, תודה רבה על הכל. בשבילי זו הייתה השנה הכי טובה בחיים שלי, ואני לא אשכח. וויזו בשבילי זה בית, כן. המון נוסטלגיה, ורגועים, משהו שאי אפשר להעביר את זה במילים, זה פשוט כיף. ויצו זה זיכרון נפלא. אהבת חברים, אהבה של מורים ומחנכים ומדריכים, כאילו זה ההורים שלנו. הם דאגו לנו שאנחנו נסיים לימודים בכבוד, עם תעודות בגרות. מצאנו פה קשרים שאנחנו עד היום, אני כבר 12 שנה מאז שסיימנו, אנחנו עד היום בקשר יומיומי. ואני מאחלת לכל מי שעדיין פה, שהלוואי ואתם תזכו להיות חברים כמו שאנחנו ולקבל את האהבה של ויצו כמו שאנחנו, והנה המחנכת שלי ואני מאוד מצטערת, ביי! אני אהבה רוני היה המדריך שלנו, של בני, של ניצה, של יוסי ושלי. אנחנו סיימנו בין 68 ל-72, ורוני היה המדריך שלנו, אני חושב, שנתיים, משהו כזה. שלוש שנים, מדריך מיוחד מאוד, מאוד מיוחד. בשבילי, נחל בשבילי זה בית. זה הכי כיף שבעולם לחזור לפה לראות את כל החברים ואת הדורות שלפני ולדעת שאנחנו נתקיימה 90 שנה לא סתם אלא בשביל להמשיך את הטוב הזה שהם עושים לאנשים ואת החינוך הטוב הזה שהם עושים לאנשים ואת כל הכלים שהם מביאים לילדים לעתיד וזה ממש מרגש וזה כיף. זה היה יותר מאשר בית, זה היה הכל מבחינתנו. היו פה מדריכים, אנשי משק, מורים, שהם היו אנשי שליחות. נחלת יהודה זה הבית שלנו, פה גדלנו, פה נהננו, למדנו. נחלה תמיד יש שמורה איתי בפינה חמה. הייתה לנו הכיתה הכי טובה, המורים הכי טובים, הזיכרונות רק טובים, פשוט חינכו אותנו לעבודה, חינכו אותנו לאהבת אדם, ומהכיתה שלנו יצאנו אנשים גדולים. ואני ממש ממש גאה במקום שהייתי בו ולמדתי בו וחונכתי בו בכל המדריכים והמורים וכל אנשי הצוות בו וגם החיות. פשוט המורה נפלאה לתנ"ך שעד היום... המורה לתפארת! עד היום אני משתמשת בדברים שלמדתי ממך. מקסימה, פשוט נהדרת. אנחנו נפגשים כל שנה, גם בל"ג בעומר, גם שנה הבאה, וכולם פה גם מוזמנים לל"ג בעומר.
אוקיי, מה שאני רוצה לומר לכולם, שהמקום שעשה אותי בעצם, זה נחלת. המקום הטוב ביותר שהייתי בו, והיום מי שאני זה בזכות נחלת. שאיכפת להם לתת, בזכות שקיעה, הם בשליחות.